אני מכינה כדורי הודו. כדורי הודו שנכנסים לתבשיל ירקות בריא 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 ומלא בדברים טובים. אני מתחילה בחיתוך של תפוח אדמה שחציתי ואני חותכת אותו לקוביות. אני משתמשת בסכין חדה וטובה שקל לחתוך איתה ירקות. ואני חותכת גם דלעת, דלעת כתומה ובריאה שנכנסת לתבשיל שלי גם. גם אותה אני חותכת גס. שימו לב שיש לי כאן סיר שיכול להיות גם סיר שבו אני אבשל את התבשיל שלי ואחר כך אפשר גם להכסן אותו במקרר וגם להגיש בו. אני מחממת שמן בסיר, שמן זית. אוקיי, והשמן התחמם וראשונים נכנסים פנימה בצל, בצל סגול, שקילפתי וקצצתי. ואני נותנת לו טיגון קצר. אני אוסיפה פנימה גם שום קלוף וקצוץ דק. גזר. סלרי, גבעולי סלרי ועלי סלרי. הכי טוב להשתמש בגבעולים שיש עליהם עדיין עלים ולקצוף אותם. עכשיו נכנסים פנימה דלעת. דלעת כתומה ונהדרת. ותפוחי אדמה. אני מטבלת בפלפל. יש לי כאן מטחנה שאפשר לכוון את דרגת התחינה שלה. מאוד נוח. מלח. עכשיו נכנסים פנימה קופסה אחת של עגבניות מרוסקות, 400 גרם. ורסק עגבניות. מתקתק ומשובח. שתי כפיות בערך של סוכר חום. טעם שעובד נפלא עם המתיקות של הדלעת ומדגיש אותה. ומעט קורקום בצבע יפהפה. גם בריאות. ולכל זה אני אוסיף מים. הרתחתי כבר מים, אני מוסיפה מים רותחים. אני משאירה את זה, את הרוטב להתבשל ככה, ובינתיים אני אעבור להכין את כדורי ההודו הבריאים שלי. יש לי כאן 500 גרם בשר הודו טחון, ואני מוסיפה לו רבע כוס פטרוזיליה, קצוצה, רבע כוס ננה קצוצה, פלפל, מלח, וביצה שתקשור את הכל יחד. ואני מוסיפה גם קוואקר. קוואקר לא קלוי. גרוס גס, שהוא כאמור אוצר תזונה אמיתי לילדים, הם לא יודעים שהוא בפנים, אבל איזה כיף.
ואני מערבבת, כמו שהכי טוב לערבב עיסה של קציצות וכדורי בשר ובכלל בשר, בידיים, עד שאני מקבלת תערובת שהיא אחידה לגמרי. קלשה קצת את הבשר בקערה. ובידיים אני יוצרת כדורים ומסדרת אותם על תבנית. וסיימתי לגלגל את כדורי ההודו, ובינתיים התבשיל בסיר התבשל והוא ממש רותח. זה גם הזמן להכניס אותם שיתבשלו בתוכו. אין צורך לתגן אותם קודם, אני פשוט מכניסה אותם פנימה ונותנת להם להתבשל. אני מכסה ואני אבשל על להבה נמוכה כ-20 דקות, לא צריך יותר. סיימתי לבשל את הקציצות. ריח מדהים, מדהים, מדהים. קציצות מבושלות, ובתוך כל הירקות הטעימים האלה, בתוך כל התבשיל, יש רק עוד דבר טעים ובריא אחד שאני רוצה לעשות. יש לי כאן צרור של עלי תרד. תרד טרי. אין בריא מזה, אתם זוכרים בטח מהילדות. ואני פשוט מכניסה לתוך הסיר כמה עלים, זה הכל. ערבוב. תראו איזה יופי. זה בריאות על בריאות על בריאות. אני לא מבשלת, אני סוגרת, וזה מוכן לגמרי. הכי כיף להגיש את המנה הזאת על אורז. ולכן בישלתי במיוחד בשבילה אורז, אבל אורז אדום. אורז אדום, בריא ויפה. ואני פשוט אורמת בצלחת מהאורז האדום. ועל האורז הכדורים. עכשיו תראו איזה יופי וכמה צבעים וכמה כמה כמה זה טעים. אני כבר לא יכולה לחכות.